לדבר עם הילד על סכנת זרים בלי לעורר פאניקה. אחד הדברים הכי מפחידים להורים זה שהילד שלנו לא יבין את סכנות הזרים וילך למישהו שמציע לו ממתק בגינה למשל. העניין הוא שהפחד האמיתי הוא כמובן שיקרה משהו לילד שלנו, שאותו מבוגר ינצל אותו. בפועל מחקרים מראים שמרבית הניצול והפגיעה בילדים דווקא קורית מדמות שאנחנו מכירים, הורים של חברים, משפחה ועוד כאלה, אימאלה. איך אפשר למנוע מצב שבו מנצלים את הילד שלנו? אז הכותרת היא לחזק את הביטחון העצמי של הילד, את האמונה במסוגלות שלו, ביכולות שלו, לחזק את הקשר בינינו, ההורה והילד, כך שהוא ירגיש מספיק נוח ובטוח לפנות אלינו ולשתף אותנו, לא משנה מה יקרה בחיים שלו. בפועל, אני מכירה מעט מאוד הורים שמצליחים לעשות את זה נכון. הם מאמינים שהם יודעים לעשות את זה, אבל הם לא. אז קבלי טיפ קריטי שיעזור לכם. כל יום לפני השינה, ליד המיטה, בזמן ארוחת ערב או בכל שלב של פעילות שלכם בערב, תנהלו שיחה. כן, כן, שכחנו לדבר ואיך לדבר עם הילדים שלנו. תשאלו אותם, מה היה לך נעים היום? לא כיף, אלא נעים. מה היה פחות נעים היום? איך הרגשת כשזה קרה? תשתפו קצת על היום שלכם, תחזקו את הקשר והיכולת של הילד שלכם לתקשר איתכם. כן, כן, בהתחלה הילדים שלכם ידברו מעט, אם בכלל, אבל בעקביות והתמדה זה פשוט יעשה את העבודה, אני מבטיחה. תשחררו מהפחדות לילד של תיזהר מאנשים, אל תסמוך עליהם, יש אנשים רעים בעולם. פשוט תתמקדו בקשר אמיתי, ובו תוכלו לדבר על סיטואציות מהחיים שקורות כל היום לילדים שלנו ביום יום, ודרכם ללמד אותם את החיים והסכנות בהם. מה דעתכם? ספרו לי אם התחברתם, ואם אהבתם את הסרטון, בואו לאינסטגרם שלי לטיפים נוספים. אבל הכי חשוב, תזכרו, תונים, זה לא הדרכת הורים. מי שבאמת רוצה לעבור שינוי עושה הדרכת הורים מותמת לבית שלו.